I guess some of the hardships of being a lone soldier, I think it's more in the little things. It was a little bit difficult to really connect with people just because I was a lone soldier. מגיע השעטש, מחלקים פלאפונים וכולם מתיישרים ואני בכלל לוקח את הפלאפון, כי מה אני אעשה איתו? הקמנו את בית אלמוג שילוני, בית חם לחיילים בודדים. אלמוג היה מפקד בפלגת הנגב. ביחידה ישנם המון חיילים בודדים. אלמוג נהג להביא את החיילים הללו אלינו הביתה לשבתות ולחגים, לטפל בכל צרכיהם בבסיס, קראו לו אפילו אבא. אלמוג חזר לבסיס ב-10 לנובמבר 2014. בתחנת רכבת ההגנה קפץ עליו מחבל מאחור עם סכין קצבים ארוכה. אלמוג איבד דם רב, אבל נלחם בגבורה רבה ושמר על נשקו לבל להיחטף, ובכך מנע פיגוע המוני. לאחר הרצחו של אלמוג, כשישבנו שבעה, רעייתי העלתה את הרעיון להקים בית לחיילים הללו. Beit Almog, and what makes it such a unique place is that it's not just a beautiful home where we provide warm beds, kitchen, everything that a person could need to be comfortable, to feel at home. The main reason why I decided to draft into the army is honestly because of the Holocaust. Israel is a place that everyone can go from all over the world, and that's something that's really important for me to be able to give back and do what I can. עליתי לארץ בגיל 11, למדתי בישיבה כמו כל חרדי, אז חשבתי שאולי אני אגייס, ההורים שלי ממש לא אהבו את העניין. בגדול נותק הקשר ביני לבין ההורים. I grew up in a very religious school. We talk a lot about Israel. We talk about how amazing it is. I made it like my goal that I had to come here and experience this amazing, you know, place that everybody talks about. להיות חייל בודד זה היה מאוד קשה. לא היה בדיוק מתקשר עם מי ישתף, שמי יגיד לו שקשה לי או לא קשה לי, או אני אוהב או לא אוהב. I heard of Beit Almog Shiloni from a bunch of different people that there was a new house opening up, not just a home, but also a community. And I felt like this was an opportunity that I couldn't miss. אם לא הייתי מגיע לבית אלמוג שילוני, הייתי ממשיך לחפש את אנשים איפה לחפש בגדים ומה לאכול בכל מהלך הסופה ואיפה להיות שבת. Everyone who's involved in Beit Almog, they want to be able to give as much as they can. It's not just an apartment, it's an actual home, and it has that homey feeling. That relationship between the community and the chayalim is really something very beautiful, and I think will be very long lasting. לכל חייל מוצמדת משפחה מלווה לכל דבר שמגיעה לבסיס, שהחייל מגיע אליהם לשבתות, לחגים. The host families are really, really helpful. They helped me, also brought me back home and this and that, gave me food. They really, really, you know, spoiled me to the max. אנחנו משתדלים להעביר לחיילים ערכים שאלמוג למעשה גדל עליהם, כמו גבורה, כמו ענווה, כמו ראיית האחר, כמו אחריות. נשיא העמותה שלנו זה האלוף אמיר אשל, מפקד חיל האוויר לשעבר, שמחבק ומסייע מבפנים בכל מהלך. העיר כולה במודיעין מכבים רעות מחוברת עם עשייה התנדבותית ענפה. הם מורה לנהיגה שמלמד את החיילים בחינם, מורה לנגינה, בתי קפה שפותחים את הדלתות שלהם לחיילים שלנו בחינם. ישנם כ-7,000 חיילים בודדים בצה"ל. אצלנו בבית עד עכשיו היו בסך הכל 20. ראש העיר שלנו, מר חיים ביבס, הקצה עבור העמותה שלנו קרקע של 6 דונם, שעליה אנחנו עתידים להקים בית הקבע של בית אלמוג שילוני, בית לחיילים בודדים. בבית הקבע יוקם אודיטוריום גדול ונרחב על מנת להעביר סדנאות ערכיות באותם ערכים שלמעשה אלמוג ניחן בהם. חדר אוכל לכלל החיילים. בית מדרש. בית כנסת, למי שירצה להצטרף ולהתפלל. הייתי רוצה לראות אותו כפרויקט שהוא משתלב בתוך הנוף של העיר באופן מלא, בית שהוא בודד, אבל יש בו את כל הדברים הטובים לאותם חיילים, ואני רואה בזה פרויקט מהמעלה הראשונה. I think it's very important that the house really continues to grow and flourish and bring in more people, because to me it's really been a big help. It's helped me in more ways than I can think of. Every single time I come home, I'm surprised because I open up the fridge and it's just such an amazing feeling. I'm not coming home to an empty house. לדעתי מאוד חשוב שבית אלמוג ימשיך לגדול ולצמוח ולהביא עוד חיילים כדי למנוע מהם להיות כמוני בעצם, להסתובב ברחובות ושאף אחד לא ידאג להם באמת. I'm 6,000 plus miles away from my family, but I'm not alone.